לא רק שתראו ים, בסיטואר 4 אתם תריחו ותשמעו אותו ותוכלו פשוט לצעוד לחוף ולמים. מכל כיוון ומכל אחת מהדירות רואים נוף לים, ובת ים הופכת ממש להיות חלק בלתי נפרד מתל אביב, ואפילו מדברים על זה שיחברו את שתי הערים האלה. אז כל דירה שתקנו בפרויקט סיטאוור היא השקעה שללא ספק תניב רווח וצועה שלא תוכלו למצוא כמעט באף פרויקט בארץ, בטח לא במרכז הארץ ובטח לא על הים. אני רק יכול להגיד, מי שיבוא יזכה. קומה 16, דירה 3. יש לך כאן ככה כמה מתנות נחמדות. בהצלחה. תודה שקנית את זה. שיהיה לכם בשעה טובה, יש לנו איזה שי נחמד נוסף. כיף שקניתם אצלנו, ככה, הנה, זו טלוויזיה נחמדה, ככה, ענקית,